אולי ננגן קצת קודם? יש לי שתי מרות שלי ואחת של השותפות שלי, דבר יותר כיף, אבל לפעמים אני משתמש גם במרה של השותפות שלי, אבל חשוב לנקות אחר כך, לפעמים חשוב לנקות, לשתינה. No one escapes me. ואז היא אומרת, תקליטי ביומן, היא אומרת לי, את האויבת הכי גדולה של עצמך. ואני כאילו, סבתא, די, סבתא, די. עכשיו אפשר לכתוב לוקיישן.